Fame. Fame. Glamorous. Glamorous. Gossip. רכלנית, כל מה שצריך לדעת. לפני חודש בלבד, 3 צעירים אנונימיים התפרסמו בעקבות נסיקת סרט נוסף בסדרת מלונית. סרטי הקלט פרסמו את שני, סמנטה ויותם. אנחנו ברכלנית מביאים לכם את כל הדברים החמים מערב הבכורה. ונעבור אלייך, דנית. המוני אנשים הגיעו היום לקראת ההקרנה של הסרט החדש, שרט ההמשך למלונית, מלונית 2. הנה אחד מהם. סמנטה! סמנטה! אני רוצה תמונה של סמנטה! הקהל פה בטירוף, זה לא יאומן. הנה הם באים! הנה הם באים! אני לא מאמינה. סליחה? שני, שמה מישהו? שני, כן. רצינו לשאול אותך מה גרם לך לקחת את התפקיד בסרט השני, כי שמעתי שבראשון לא הסכמת. יותר מעניין את בת אותך החדשה? לא, אנחנו רק יוצאים, אין תגובה. ואחרי הטבעות הידיים בהוליווד נעבור למסיבת העיתונאים. דנית אלייך. אנחנו פה במסיבת העיתונאים מתכוננים לשאלות. תכף שקט כולם. אוקיי, זה מתחיל. Yes, please. רציתי לשאול, אני מדברת מניו יורק ניוז וויקלי. רק רציתי לדעת מאיפה בא הרעיון לסרט. חלק אומרים שזה העתקה של היצ'קוק. אין תגובה. כל מה שאני יוצר זה בא מתוך הפיים והגלמור. ומה בקשר לחיכוכים שהיו בסרט? שמעתי מישהו זרק כיסא? לא, שום דבר. חתול? אם תוכל להגיב גם, אחרי הכל שמעתי שבא ממך כל הבעיות? אני לוקח את ההשראה שלי מהפיים. שמענו שהייתה אמורה סצנת סקס בסרט, למה היא לא הופיעה בסוף? לא, בסוף הגענו למסקנה שמינים גמל זה לא קשור לסרט הזה. אולי בסרט הבא. אין תגובה. יותם סידר. כן. מה היה ההשראה שלך לסרט? ההשראה שלי הייתה גזעית במים חמים. זה לא מה שהכוכבת הראשית חושבת. אני אשמה. זה נכון? את לא פוחדת שהטייפקסט של הרוצחת ידבק בכל הסרטים? זה מצחיק שאתה שואל, אבל אם אני אענה אני צריך להרוג אותך. תודה לסרט שנגמר הרעיון. בינתיים הביקורות משבחות, נראה מה אתם תגידו עוד 24 שעות. Fame. Glamorous. Gossip. רכלנית, כל מה שצריך לדעת.